אני שומע את החיוך שלו בצד שלי. למזלי הוא חייך, הראשון חייך. איך הגיב סטיב? כן, יצא לי חרוז פה באמת. כ-50% קבעו איתי פגישה בלי לשאול שאלות. כ-20% קבעו כשלא הסכמתי לפרט. אתם מכירים את זה. זה לא עכשיו, זה אחר כך, אנחנו נדבר. הכל דפק כמו שעון עד שנפלתי למזכירה הראשונה. למרות שהתקשרתי ב4:30 כזה, כשידעתי שהם הלכו, בכל זאת נפלתי למזכירה הראשונה. והמזכירה לא מעניין אותה כלום. לא עסקים ולא טיבי ולא שום דבר. What is it about? זה מה שמעניין אותה. טוב, אני כזה פראייר ישראלי בהתחלה, אומר לה את האמת. It's about cooperation. שיתוף פעולה. והיא מתלהבת. Sure, of course, sir. ומיד קובעת לי פגישה. ואני אומר, וואו, האמריקאים האלה, הם כל הזמן רק רוצים לשתף פעולה, איזה חמודים ונחמדים והכל. אחר כך הסתבר לי שעם המבטא הישראלי שלי, ובתור כמובן משרד רואה חשבון, מה היא שמעה? היא שמעה corporation. corporation זה חברה בעם כמובן. היא חשבה שמחכה ללקוח שמן ונחמד, וזה בסדר גמור. אחר כך זה הקל עליי. ומה בפגישה עצמה? בפגישה עצמה אני יושב מול סטיב, ואני שואל אותו, תגיד לי סטיב, כמה אתה גובה בשביל לעשות דוח שנתי ללקוח? שואל אותי מה אתה, כמובן שהוא עם החברה, אני תכף אדבר עליו, אבל הסטיב הרגיל, שואל אותי מה אתה, חברה או פרט? אישי, אוקיי, $400. אוקיי, אני שואל את סטיב, תגיד סטיב, אם הייתי יכול במקום $400 כלקוח, להביא לך $40,000 השנה כשותף, איך זה נראה לך? סטיב כזה מתחיל לקבל זיק ירוק בעיניים. למה אתה מתכוון? הוא שואל אותי. אתה יודע, סטיב, אתה יושב על שדה נפט פה. כולם מסביבך קודחים בשדה הנפט שלך כל הזמן. לא משלמים לך כלום על זה, נכון? יש לי חברות קידוח. יש לי תחנות דלק. אני רק צריך שתראה לי איפה לקדוח. סטיב, אם לא אכפת לך, הייתי רוצה to run another shift on your machines at night. במילים אחרות, אני רוצה להריץ עוד משמרת על המכונות שלך בלילה כשאתה ישן. אני אומר לו, סטיב, תשמע, כל מה שאתה צריך לעשות, כיוון שאתה בעלי הבית של שדה הנפט הזה, כל מה שאתה צריך לעשות זה להראות לי איפה לקדוח. בוא תחסוך לשנינו זמן. כי אתה יודע איפה הנפט, מה איכותו, מה כמותו, רק אתה יודע. תראה לי איפה, זה 10% מהעבודה, רק להראות לי איפה. לקשר אותי, להביא אותי למקום. השאר, אני מביא את הקידוח ואת הדלק ואני מוכר אותו והכל. 90% אני אעשה. 50-50, אני משלם חצי, אתה שותף שלי. וככה הופעתי ל5 פגישות ביום הראשון. ביום הראשון שיצאתי לפגישות, יצאתי ל5 פגישות, 5 אמרו לי אוקיי. בפגישה השנייה אני יושב מול ג'ון בטס. הוא מקשיב לי בסבלנות, ואז בלי שאלות ובלי תירוצים, הבן אדם אומר לי בסדר. אני אומר לו מה בסדר? כמו הבדיחה על שר האוצר שאוכל צ'ורבה. הוא אומר לי בסדר, חשבתי לעשות את זה בין כה וכה. כבר הרבה זמן חשבתי אולי להתקדם או להתפזר ולעשות דברים נוספים. אתה נראה לי מצוין. איך מתחילים? אני לא התכוננתי לתשובה כזאת. אני התחלתי לגמגם, אמרתי לו, אתה יודע שאני פה רק 7 חודשים? הוא אומר לי, כן, אני יודע הבנתי שאתה פה רק 7 חודשים. אבל אלוהים שלח לי אותך מירושלים, הוא אומר לי. בשבילי זה מספיק. מסתבר שהוא נוצרי מאמין, אדוק. והוא מיד מספר לי את הבדיחה שחלק מאיתנו מכירים, ואני לא אספר אותה, זה שיושב על הגג ויש שם מים, ומנסה לבוא הליקופטר לקחת אותו וסירה, והוא מחכה לאלוהים. אלוהים אומר לו, שלחתי לך את זה ואת זה, אז הוא מספר לי את הבדיחה, הוא אומר, אתה פה, אני מאמין ששלחו אותך, בוא נתחיל. ואיך נגמר הסיפור של ג'ון בטס? בספטמבר
נפגשנו עם הלקוח הראשון של ג'ון. מי שיהיה פה ביום חמישי ויישאר לשמוע את הסיפור השני שאני מספר, שהוא סיפור יותר רחב על כל מה שקרה בארצות הברית איתי, יוכל לשמוע קצת על מה קרה בפגישה הזאת ומתי היא הייתה, כי אלוהים שלח לי את הפגישה הזאת ב-9/11, בדיוק בבוקר שנכנסו המטוסים בבניינים. בכל אופן, סגרנו את העסקה הראשונה, ב-2001 כולה הסתיימה, שתבינו, עם העסקה הזאת, בתפוקה כוללת של $30,000. כל השנה בעצם הייתה רק חיפוש אחרי ג'ון. 2002-2003 כבר סוף סוף זכיתי להיות חבר ב$1,000,000 ראונד טייבל בשתי השנים הבאות. 2004-2007, Court at the Table, אני חושב שזה היה נחמד מאוד, ובאמת בשבילי זה חלום, ונדבר על זה בשיחה הבאה שלי. 2008-2009, Top of the Table, העמלות של ג'ון, השותף החמוד שלי, הראשון, יש לי כרגע עוד, כמו שאתם יודעים, כי שפירו התקשר ולא ג'ון, אבל העמלות של ג'ון, לפני שנה, היו קרוב ל-200, סליחה, ב-2008, זה מה שיש לי, כי עוד לא הכנסתי את זה שלפני שנה, עוד לא קיבלתי את זה. הגיעו ל$186,000. אני לא יודע כמה רואי חשבון מרוויחים בארץ כאן היום. אני יודע שזה הרבה מאוד כסף לרואי חשבון פרטי שעובד עם 700-800 לקוחות, תיק מאוד מאוד יפה, אבל זה הרבה מאוד, זה הרבה יותר ממכפיל את ההכנסה שלו שם. זה החצי שלו מהתפוקה של שנינו ב-2008. בינתיים, ההכנסה שיצרתי לו אפשרה לו מימון של אוניברסיטה יקרה לבן שלו, והוא כל פעם מספר לי את זה, ואומר לי, טיבי, לא היית אתה, היה לי הרבה יותר קשה להעביר את הבן שלי באוניברסיטה, הוא פשוט מאושר מזה, הלקוחות שלו מתקשרים אליו כל הזמן, נותנים לו מחמאות. אני לא אומר שאין מדי פעם עניינים, אבל בדרך כלל הוא יודע לעשות את החיובי שלילי. בניתי 3 שותפויות נוספות עם רואי חשבון אחרים, ביניהם שפירו שדיברנו עליו בהתחלה, ובשנתיים האחרונות מה שקרה, ישבתי עם חברים ב-MDRT ובכל הכנסים, וחברים תמיד רוצים לדעת בענף, תגיד, איך אתה עושה את זה? אנחנו מוצאים ככה בכסף וזה וזה וזה, אתה עושה את זה במה? הגיע למצב שאמרתי, אתם יודעים מה? בוא נלך ביחד. אני נהנה מזה, נלך ביחד. אמרו, טוב, אז אם אנחנו אבל עושים עסקים, אז בוא נתחלק, מה, אתה עוזר לנו? נהיה מין עסק כזה בצד, שלא קשור בכלל ל-financial planning, של איך משיגים שיתופים עם רואי חשבון. אז אני הולך עם חברים ועובדים עליהם ביחד, עד שהם יכולים לטוס לבד, ובתקופה הזאת מה שאנחנו עושים, אנחנו מתחלקים בעמלות ודברים כאלה. אז זה נורא נחמד. כאן אתם יכולים לראות את מה שאמרתי לפני רגע, מי שלא ראה מה שנקרא אישור הכנסה שנתית למס הכנסה בארצות הברית, זה נקרא 1099, הטופס, זה על שם הטופס, 1099. זה ה-1099 עם רשות מג'ון, אישית, להראות לכם אותו. הוא כל כך מרוצה שלא אכפת לו להראות אותו. הוא $186,000 בשנת 2008. עכשיו השאלה שנשאלת, וכל אחד מאיתנו וכל אחד מהחברים שלי, עכשיו הייתי רוצה לחלוק טיפה מהניסיון וממה ששואלים אותי, כי אין ספק שהרבה מאיתנו היו רוצים שתהיה להם רקמה שרית כזאת, שכשהם יושבים להם בארוחת ערב, הם בינתיים מקשרים את הלקוחות וסוגרים את העניינים, ואתה רק בא וזה חלום, זה באמת נחמד, אני חייב להגיד. אז איך מזהים קודם כל מי מתאים? כל אחד יכול ללכת לדבר עם רואי חשבון כל יום, זה לא בעיה. אז קודם כל, כללית מצאתי שרואי חשבון הם המתאימים ביותר מכל המקצועות המקבילים שלנו, אלה שאנחנו יכולים לחשוב עליהם. אנחנו יכולים, בארצות הברית אנחנו עובדים לפעמים, יש לי גם עורך דין אחד שהתחלתי לעבוד איתו. זה בדרך כלל estate attorneys, כאלה שעובדים עם מיסי זבון, שכאן כבר אין, שם עדיין יש. הבעיה, יש פלוסים ומינוסים בכל אחד מהם. לעורכי הדין יש פחות השפעה על הלקוחות שלהם, משום זה איננו קשר ארוך טווח. בדרך כלל אתה בא לעורך דין, הוא גומר לך את העניין, כמה שזה נמשך, עושה את מה שעושה והולך ונגמר. יותר אנשים אבל עוברים שם. לעומת זאת, רואי חשבון, יש להם תיק מוגבל, אבל בתיק הזה הם חוזרים עליו כל שנה, והם באמת מאוד מאוד credible, מאוד אמינים בדרך כלל ללקוחות שלהם, זה נכון גם בארץ. אז מצאתי שרואי חשבון מתאימים. עכשיו, אנחנו יושבים אצל רואי החשבון, היום הגעתי למצב שאני יכול לזהות עם מי יש לי עסק, וחבל על הזמן לבזבז עם אלה שלא מתאימים. הסוג הראשון שאני רוצה להזכיר, זה אלה שאינם מודעים לכוחם. אתה יושב מול אדם שהוא פקיד של עצמו, שכל מה שהוא עושה זה עושה את המספרים, יש לו צבע של הפלורסנט שיושב מתחתיו. האנשים האלה בדרך כלל לא מצליחים במקצוע של עצמם, הם אפורים, הם עובדים קשה, הם גובים בדרך כלל את הפי הנמוך ביותר בסביבה, ועוזבים אותם, אז הם כל פעם מורידים מחיר, והם פשוט נאנקים תחת הנטל, אין להם מושג שהם יכולים להיות אחרת.
זה טיפוס בכל מקצוע, גם כאן יש כאלה. ברגע שזיהית אחד כזה, חבל על הזמן. הוא לא מצליח אצלו, מה פתאום הוא יצליח אצלך? הוא אין לו מושג. אם הוא יבקש רשות מלקוח לגשת לשירותים, אז חבל על הזמן, לא?